כולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, מי אמר ש... ועכשיו אפשר להכניס פה כל טיעון וטיעון מכל הטיעונים והטיעונים, או מכל האמירות והאמירות שאני אומר אותן. מה זאת אומרת? כל הזמן, או כל הזמן בעצם כשאני מדבר, אני מביא כל מיני טיעונים. אני מביא טיעון שאומר שבן אדם צריך לחפש את השלמות, טיעון שאומר שבן אדם צריך להיות אמיתי, טיעון שאומר שמי שישאל מספיק פעמים את השאלה מה הסיבה שהוא רוצה את הרצון שלו ירגיש טוב, טיעון שאומר שצריך להרגיש טוב, מביא כל מיני רעיונות וכל מיני תיאוריות. והשאלה שאני שאלתי זה מי בכלל אמר שכל התיאוריות האלה נכונות? אולי בכלל בן אדם צריך להרגיש רע? אולי בכלל בן אדם צריך להגיע למצב של חוסר שלמות? אולי בכלל בן אדם צריך לא להבין את המציאות? אולי בכלל אין אפשרות להבין את המציאות? מי אמר שמה שאתה עצמך אומר, מי אמר שמה שאני עצמי אומר, מי אמר שזה נכון? והתשובה לשאלה הזאת יותר פשוטה ממה שנדמה. אכן, אף אחד לא אמר שאני צודק. ולא רק שאף אחד לא אמר שאני צודק, אלא המצב יהיה מאוד חמור עבור מי שיאמין לי שאני צודק. ואני אגיד את זה עכשיו בצורה יותר חדה, כי זה הזדמנות טובה להסביר את העניין, ודרכו נסביר גם כן משהו אחר. אני מתחייב לכל אחד ואחד שיאמין לי, שהוא יסבול. כל מי שיאמין אפילו למילה אחת ממה שאני אומר, יסבול. אבל לא בגלל שאני אמרתי הוא יסבול, אלא בגלל שהוא מאמין. ולא רק מי שיאמין לי יסבול, אלא גם מי שיאמין למשהו כלשהו בעולם, גם יסבול. ולא רק מי שיאמין לי יסבול, אלא גם מי שיאמין לעצמו יסבול. כל זמן שיש לאדם אמונה כלשהי, כלשהי, לא משנה איזה אמונה, אמונה בחייזרים, אמונה במשיח, אמונה בבורא, אמונה לא משנה במה. כל זמן שיש לך אמונה, אתה תמשיך לסבול לנצח. אתה יכול עד מחר להגיד אני מאמין שהכל טוב, הבן אדם יכול עד מחר להגיד אני מאמין שככה ואני מאמין שככה ואני מאמין שככה. כל זמן שיש לך טיפה אחת של אמונה, אתה תסבול. מה תסבול? אתה יכול לשקר, אתה יכול להגיד כן, אני מאמין שהכל טוב וטוב לי. אבל אתה תמיד בתוכך, אתה תרצה להרגיש יותר טוב, תמיד. גם אם תשב בגן עדן ויגידו לך, תאמין שאתה בגן עדן ויצא מהשמיים, אתה תשמע, אתה בגן עדן ויש שלטים, גן עדן, גן עדן. אם אתה מאמין לזה שזה גן עדן, אתה תמשיך לסבול. גם באותו גן עדן אתה תמיד תגיד לעצמך, אולי אני יכול להרגיש יותר טוב, אולי אני יכול להרגיש יותר טוב. ובנוסף לכל זה, גם תמיד אתה תפחד להרגיש פחות טוב, כי אתה עדיין מבוסס על אמונה. ודרך אגב, גם מה שאני אומר עכשיו, מי אמר שמה שאני אומר עכשיו זה נכון? מי אמר שמי שיאמין לנצח, שמי שיאמין לנצח הוא יסבול? מי אמר? אולי לא. אבל בכל מקרה, מה שאני אומר, זה שמי שיאמין, לא משנה למי, יאמין לי, יאמין לעצמו, יאמין, לא משנה למי יסבול. מי שרוצה, ועכשיו בעצם השאלה טוב, מי אמר שאתה צודק? והתשובה היא נכון, אף אחד לא אמר שאני צודק, ולכן עליך ועל כל אחד ואחד לחפש את האמת באופן אישי. כל אחד ואחד מחויב באופן אישי, מחויב, למי מחויב? לעצמו, לא בא לך גם זה טוב, אבל תגיד לא אכפת לי מה האמת. אל תשקר, בא לך לשקר זה בסדר גמור, סעלה. אבל אם אתה אומר שאתה מחפש את האמת, אז תחפש אותה עד הסוף. ולחפש עד הסוף פירושו שהאדם בעצמו באופן אישי צריך לברר את כל הדברים ולא להאמין לשום דבר, אפילו לא לשכל העצמי שלו. לדוגמה, אתה מסתכל ימינה, ואני אתן את הדוגמה הכי מוזרה או כמעט הכי מוזרה רק כדי להסביר מה מדובר. אדם מסתכל ימינה, רואה דבר אחד, מסתכל שמאלה, רואה דבר אחר. בן אדם אפילו לא מעלה על דעתו שאולי הימינה והשמאל הזה שניהם בכלל נמצאים באותו מקום. אפילו לא מעלה את זה על דעתו, הוא מאמין שזה שני מקומות שונים. ולמה הוא מאמין שזה שני מקומות שונים? כי הוא, החכם הגדול, לא מצליח לחשוב שזה לא, שזה מקום אחד. אז בגלל שהוא חכם כל כך גדול, הבן אדם מסתכל ימינה ושמאלה ואומר זה ימינה וזה שמאלה, זה ברור שזה ימינה ושמאלה. מה זאת אומרת? וכי יכול להיות שהם אחד? לא יכול להיות שהם אחד, אין מצב שהם אחד. והאדם מאמין באמונות שקריות לשכל של עצמו, וכל מי שיאמין לנצח ימשיך לסבול. ולמה? כי האמונה היא לא אובייקטיבית, האמונה היא סובייקטיבית. זאת אומרת, אתה אף פעם לא בתוכך יודע באופן אובייקטיבי שזה באמת ככה. גם כאשר בן אדם מסתכל ימינה ומסתכל שמאלה, בתוך תוכו
תמיד יהיה לו את הספק, אולי בכל זאת זה שני מקומות שונים, או זה מקום אחד וזה רק נראה כמו שניים. אולי מה שאני חושב שזה שניים, אולי זה שאני חושב שיש הבדל בין טוב לרע, אולי זה שאני חושב שיש הבדל בין יש לאין, אולי זה שאני חושב שיש הבדלים, אולי זה בכלל אחד. עכשיו, כל אחד ואחד שיושב אומר, רגע, מה זאת אומרת? אף פעם לא חשבתי על הספק הזה. אבל זה לא נכון. כי אם הבנת את הספק הזה עכשיו, זה אומר שחשבת עליו גם קודם, זה אומר שהוא היה קיים בפוטנציאל שלך. אם עכשיו, מישהו, אם עכשיו הבנת את הספק, אני מה אמרתי? אמרתי שכל בן אדם בתוכו תמיד יהיו לו ספק, אולי השכל טועה, אולי ימין ושמאל זה שני מקום, זה אותו מקום, אולי טוב ורע זה דבר אחד, אולי יש ואין, יש ויש ואין, יש, אין. אולי זה בכלל דבר אחד. וכל בן אדם ובן אדם יש בתוכו את הספק הזה של אולי היש ואין הם ישות אחת. והוכחה, שעובדה שהבנתם אותי עכשיו, זאת הוכחה שהספק הזה כבר קיים. נכון שהוא לא בא לידי ביטוי, נכון שביום יום האדם לא מודע לספק הזה, אבל הספק הזה קיים. והסיבה שרע לאדם בחיים היא רק משום שהאדם לא מאמת את תפיסת המציאות שלו עד הסוף. ומי שרוצה לחפש את האמת צריך לחפש אותה עד הסוף. מי אמר שצריך לחפש טוב? נכון, אולי באמת צריך לחפש רע. מי אמר שצריך שלמות? נכון, אולי בכלל חוסר שלמות זה הכי טוב. ומי מגדיר מה זה שלמות? ומי החליט מה זה חוסר שלמות? וכשבן אדם אומר צריך לעשות, מי אמר בכלל שצריך? אולי בכלל לא צריך. ומי אמר בכלל שיש צורך? ומי אמר בכלל שיש משהו? ומי אמר בכלל שהשכל נכון? ומי אמר בכלל שהלוגיקה נכונה? ומי אמר... ומי אמר שצריך לחפש את האמת? אולי בכלל צריך לחפש את השקר, ואולי בכלל השקר יותר טוב. ומי אמר שהטוב זה טוב והרע זה רע? אולי זה בכלל הפוך. ומי החליט שזה טוב וזה רע? ומי החליט שצריך ללכת לפי האמת? אולי דווקא כן צריך ללכת לפי השקר, ואולי בן אדם צריך לשקר כמה שיותר בחיים, ואולי בן אדם כן צריך לזגזג מדבר לדבר. ומי אמר שאפשר להבין הכל? אולי אפשר להבין הכל. בן אדם שמחפש את האמת צריך לא לפחד משום דבר, ופשוט לנסות לגלות מה האמת עד הסוף. וכפי שאמרתי כבר הרבה פעמים, נגיד עוד פעם, האליל הכי גדול שכולם משתחווים לו, משתחווים לו ערב, בוקר וצהריים, אין סוף פעמים ביום, לא שלוש פעמים ביום, אין סוף פעמים ביום, זה השכל. האדם משתחווה לשכל שלו, הוא בטוח שמה שנדמה לו, שאם הוא לא מצליח להביא משהו, אז לא יכול להיות שזה ככה. והאדם את כל החיים שלו מנהל מתוך חוסר ביטחון, ומתוך שקר, ומתוך אמונה שהשכל שלו צודק. האדם רק מאמין שהלוגיקה שלו נכונה. הוא רק מאמין. כי אף אחד בעולם לא יכול להוכיח שהלוגיקה נכונה. כי בצורה לוגית אתה לא יכול להוכיח שהלוגיקה נכונה. כי הלוגיקה לא יכולה להוכיח את עצמה. כל הוכחה זה תהליך לוגי. ואם זה לוגי, אז זה לא יכול להוכיח שהלוגיקה עצמה נכונה. כי אתה לא יכול להוכיח את הדבר בכוח עצמו. צריך משהו אובייקטיבי שיוכיח. וכל אחד ואחד יודע בתוך תוכו על מה אני מדבר לגבי הספק שמי אמר שבכלל השכל צודק. והתשובה לשאלה הזאת היא נכון, אף אחד לא אמר, וכל אחד ואחד צריך לחפש. ולחפש פירושו לשאול שאלה אחת, מה האמת? האם זה כך או אחרת? ואם אתה לא יודע מה האמת, אז תגיד אני לא יודע. אל תשקר ותגיד זה ככה רק בגלל שאתה מאמין שאם השכל שלך חושב ככה, זה ככה. אל תשקר, מה אתה משקר? תגיד, אני לא יודע. אם עכשיו אתה מסתכל ימינה ושמאלה, ואני עכשיו אומר רגע אחד, אולי ימין ושמאלה היה בכלל ישות אחת, תגיד, נכון, אני לא יודע. כרגע אני חי לפי מה שאני יודע. אני מאמין שימין ושמאל זה שני מקומות שונים, ולכן אני רוצה את ימין ולא רוצה את שמאל, לדוגמה. אני מאמין שזה טוב וזה רע, ולכן אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל תדע, תגיד את האמת. האמת היא שאתה מאמין שזה טוב, אתה מאמין שזה רע, אתה מאמין שצריך לחפש את האמת, אתה מאמין שעדיף לעשות ככה, אתה מאמין שצריך. אתה לא יודע. אל תשקר על דבר שאתה מאמין בו ותגיד שאתה יודע. עדיף שתגיד שאתה לא יודע מאשר שתגיד מאשר שתשקר ועל דבר שאתה רק מאמין בו תגיד שאתה יודע אותו. מי אמר שמה שאמרתי עכשיו זה נכון? גם זה מי אמר, נכון. אבל תבדוק מה האמת. האם באמת עדיף לשקר ולהגיד שאני ועל דבר שאתה לא יודע להגיד שאתה יודע אותו, או שצריך להודות על האמת ולהגיד אני לא יודע אותו? תחפש. בן אדם כל אחד ואחד צריך לחפש. ומי שמספיק פעמים יתבונן ויחפש את האמת, בסופו של דבר הוא יגיע למחויב המציאות. ומחויב המציאות זה הדבר שאי אפשר לחשוב על ההפך שלו. בן אדם יבין את המציאות בצורה כזאת שבה לכל צד שהוא לא יסתכל, כל מחשבה שהוא לא יחשוב, הוא תמיד יראה את אותו דבר, את אותו מחויב, את אותו הבסיס של כל המציאות שלנו,
שהיא לא תלויה בשכל, שהיא נכונה באופן אובייקטיבי. ואז אדם יחי חיים טובים באמת. ומי אמר? כל אחד ואחד שיבדוק את זה בכוחות עצמו, ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי ופנימי שנובע מתוך האדם בעצמו. תודה.